אנחנו פותחים עם התוכנית הממשלתית להורדת מחירי הדיור. הנה סעיף אחד שאולי פספסתם ואנחנו כאן כדי להזכיר. משרד השיכון מבקש להעניק לרשויות המקומיות 30,000 שקלים על כל דירה שתיבנה, זאת כדי לפצות על הארנונה הגירעונית. בכלכליסט מדווחים כי בקק"ל מתנגדים למהלך וטוענים כי מענקים מהסוג הזה עלולים להוביל לגירעון של למעלה ממיליארד וחצי שקלים בקופה. בנושא הזה אני רוצה לומר שלום לפרשן הכלכלי שלנו, דודו הולצמן. שלום וברכה. ושלום גם ליושב ראש לשכת שמאי המקרקעין בישראל, חיים מסילתי. שלום, שלום. טוב, מה אתם אומרים? תסבירי לי מה זה גירעון. גירעון זה יש... שחסר רגע, כסף בקופה. רגע, של רגע, רגע, מה? זה עסק למטרות רווח? יש לו הון עצמי? מה זה? מה זה הקרן הקיימת לישראל? בכלל, מתי היא נוסדה? היא נוסדה ב-1901 על ידי הקונגרס היהודי. כמכשיר פיננסי לגאולה של קרקעות לטובת היישוב היהודי. זאת אומרת, שייכות לכולנו. לכל העם היהודי, לא לאזרחי מדינת ישראל. לכל העם היהודי. כלומר, מי נתן את הכסף בהתחלה? כל אותם יהודים... פילנטרופים, כמובן. שחיו לא בארץ ישראל. וחלקם הלכו בשואה. זאת אומרת... הקרקעות האלו שייכים לעם היהודי. יש לנו פה הזדמנות מצוינת לקחת את כל הקרקעות האלו של הקרקעות ישראל. אגב, 12% מהקרקעות במדינת ישראל שייכות על הנייר לקק"ל, אבל מנוהלות על ידי רמי. אבל הן לא צריכות להיות בקק"ל, והן צריכות להיות במדינה. במדינה זה רשות מקרקעי ישראל, וצריך לתת אתם בחינם, אוקיי? ולהגדיר איזה יישובים אנחנו רוצים לבנות, איפה, מתי וכמה. את העניין של הקרקעות בחינם, באמת, יאמר לזכותך שאתה מנסה לקדם את האג'נדה הזאת כבר הרבה מאוד זמן. אבל מישהו, רגע, מישהו שילם על הקרקע הזאת לטובת היישוב היהודי. מישהו, נכון? זה לא מישהו אחד. כמובן. זה הרבה מאוד אנשים. אז הם עכשיו צריכים לקחת ולמכור את הקרקע הזאת פה? חיים, מעניין. זה נשמע לך הגיוני? חיים, מה אתה אומר? קודם כל, אני מבין את הרצון של משרד השיכון להוציא קצת כסף כדי שמשהו יקרה פה. אתה חושב שמישהו יכניס את היד לכיס? צריך להכניס עמוק את היד, כן? נכון, אבל יש פה איזשהו סוג של התחלה. קודם כל, אני רק אומר שלגבי מה ש... אתה מכניס את היד לכיס. להעניק 30,000 שקלים על כל דירה שתיבנה, זה להכניס את היד לכיס. לגבי... תתנו את ההנחות תתנו הנחות של 30,000 שקל. בקרקעות. לא, במיסים. זה לא משנה מאיפה זה בא. כשהמדינה מכניסה את היד לכיס, לא משנה מאיזה כיס. העיקר שיוצא מהכיס לטובת האזרח. ראשית, אני מסכים מה שדודו אמר לגבי העניין של ניהול הניהול. זאת אומרת, אם הקרקעות הן באמת קרקעות של קק"ל... מה זה באמת? הן קרקעות ששייכות לעם היהודי. הקרקעות הן של קק"ל, ולא יכול להיות שקק"ל ינהל את הקרקע, כשבעצם מי שמנהל את זה זה מנהל מקרקעי ישראל. נכון. אז יש פה בעצם שתי שכבות ניהול מיותרות, מה גם ש... כמה כסף הולך גם על משכורות? אלוהים ישמור. כשאני מדבר על שתי שכבות ניהול, זה אומר בעצם שיש שכבה מיותרת, כי לא צריך שתי שכבות ניהול. ולעניין הזה אני בהחלט מסכים שהקרקעות האלה שיועדו לנו מלכתחילה, נכון, תינתן לנו. לגבי עצם התוכנית, אני חושב שזה משהו שהוא לא פחות חשוב מהדיון על קק"ל, אז יש פה עניין ש... זה חשוב וזה חשוב, דודו, אל תכעס. לא, ברור שזה חשוב, אבל אני אומר, למה צריך להרוויח על הקרקע? למה צריכה המדינה להרוויח על הקרקע? המדינה לא צריכה להרוויח על הקרקע, אבל יזמים שלוקחים את משאב הקרקע ובונים דירות, הם חברות שמטרתן רווח. אין בעיה, אבל אין בעיה, אבל שהמדינה, אני מסכים איתך. אז אני מסכים, אבל אם תיתן לי להסכים, אם תיתן לי רגע להשלים את התזה שלי, אז תבין שאנחנו מסכימים, וגם יש לי פתרון שאני חושב שתסכים איתו. פתרונות זה תמיד טוב, אני אוהבת פתרונות. אז אני חושב שמעבר ל-30,000 ליחידה, הגיע הזמן שמדינת ישראל, אגב, היא שמעה את מה שאני אומר עכשיו, היא פשוט אוטמת אוזניים פעם אחר פעם. צריכה להבין דבר מאוד פשוט, כשאתה נותן אפשרות למרבה במחיר לזכות, ויש לו קהל שהולך לקנות את הדירות האלה, הוא יציע תמיד יותר. כן. כשיזם נמצא בפרויקט, והוא רואה את החבר שלו, מציע כבר יותר בפרויקט הבא, כבר אונליין הוא צריך למכור את הדירות ביותר כסף, כדי לדעת בפרויקט שלאחר מכן לעקוף את החבר שלו וכן הלאה. כן. לכן שיטת המכרזים ברמי צריכה להשתנות לחלוטין. אוקיי. צריך לייצר מצב שבו נקבע מחיר מראש לקרקע, כל מי שרוצה מגיש על המחיר הזה, ונעשה את הגרלה בקרב המציעים, לפי כל מיני קריטריונים, אבל לא לפי כל המרבה. אבל גם היום יש מכרזים, מכרז זה סוג של הגרלה. אין מכרזים כאלה. אוקיי. אין, היום כל המכרזים זה כל המרבה במחיר. דבר שני, אפשר לעשות שמי שנתן את ההצעה הקרובה ביותר לממוצע ההצעות, או ההצעה השנייה בגובה... אתה מדבר על כך שיהיו מכרזים שיזמים ישלמו כסף בעבור הקרקע. נכון. אוקיי? אני לא נכנס עם זה מחיר פיקס,
לא, לא ניכנס לזה. Okay. אני אומר משהו אחר. אני אומר, תן את הקרקע בחינם, תגדיר את התכנון של היישוב או של השכונה, היזמים יישאו בכל העלויות של הפיתוח, הכל, אוקיי? ושימכרו בכמה ש... אגב, אני חושבת שיש בעיה, אני חושבת שיש בעיה בשיטה הזאת של מכרזים, של כל המרבה במחיר, משום שבסוף זה מתגלגל לצרכן. ברור. מה שקרה בשנים האחרונות זה שהיזמים קנו קרקעות במחירים מופקעים, ומי משלם את המחיר? אנחנו. אנחנו, כי מישהו צריך לשלם את הדבר הזה. אבל עוד פעם, הקרקע הזאת היא שייכת לכולנו. אתה מדבר על קרקעות... הוא מדבר על קרקעות של... על כל קרקעות במדינת ישראל. הקרקעות של המדינה... זה שייכות לך, יש שלושה סוגים. יש רשות פיתוח מדינת ישראל וקק"ל. הכל זה אותו דבר בשבילי. למה? הוא מבחינתו, כל הקרקעות שייכות... זה לא שייך לבן אדם פרטי. אבל יש למדינה, יש למדינה משאב, יש הרבה... אז בוא שהמדינה תיתן לך דלק בחינם, כי גם... לא, סליחה, דלק אתה קונה. אז אפשר... סליחה, דלק אתה קונה. המדינה לא יכולה לחלק את משאביה בחינם. צריך לשלם עליו. השאלה איך מוכרים את המוצר הזה, מבלי לגרום לביקוש יתר שיביא בסופו של דבר... אבל לא צריך ביקוש יתר, תשחרר. תשחרר את הקרקע. משחררים את הקרקעות. לא משחררים. משחררים אותם במחירים מטורפים. אבל אל תיקח כסף. ועוד אני אומר כל הזמן, אני חושב שאני אומר את זה כל מקום שאני הולך. תכנן היום שני ערים. שתי ערים גדולות. אחת בדרום. זה נכון. אחת בצפון. פתרון מעולה. שמיליון איש כל אחת. אחלה פתרון. תן את הקרקע בחינם, יישאו בעלויות הפיתוח, אתה כמדינה תדאג ל... איך קוראים לזה? לתחבורה, תדאג לאזורי תעשייה. תדאג לה... יש לי ש... אני רוצה לקחת אתכם למה... אני רוצה... אני רוצה... פתרון של שתי ערים הוא פתרון נהדר, אני מסכים איתך במאה האחוזים. הוא לא צפוי לקרות בעשור הקרוב, בוא נהיה ריאליים. אבל למה? בוא נהיה ריאליים, זה לא צפוי לקרות בעשור הקרוב, אני כן רוצה פתרונות ריאליים כבר לתקופה הקרובה. אבל למה זה לא ריאלי? תסבירי לי למה. זה לא ריאלי, משום... אנחנו מדברים על זה כל כך הרבה, הרי בסוף, כמו שאתה אומר, כל אחד רוצה לגזור את הסרט כאן ועכשיו. אז הם לא עובדים בשבילנו, זה הנקודה. זה חדש לך? לא, אבל הפוליטיקאים לא עובדים בשבילנו. נכון, הם לא עובדים, הם אמורים לעבוד בשבילנו, הם לא עובדים בשבילנו. אני רוצה, אנחנו, הזמן שלנו יחסית קצר, ואני בכל זאת רוצה שנדבר על התוכנית הממשלתית להורדת מחירי הדיור בהיבט הרחב יותר. אתם חושבים שהיא ריאלית בתקופה הזאת, לפני בחירות, משהו בכלל צפוי להשתנות, ככה לקראת סיום? לדעתי, לא, גם לדעתי, מחיר בהנחה היא תוכנית שיש בה הרבה חורים, לא למדו את לקחי המחיר למשתכן שכחלון תכנן בזמנו. עדיין זוג שמרוויח 40,000 שקל בחודש יכול לקבל דירה או לזכות כן. בדירה בהנחה של כן. מאות אלפי שקלים. כן. עדיין דירות שהן לא דירות רגילות, פנטהאוזים, דופלקסים, כן. דירות גן, נכללות כן, במקום הזה. כן, ראינו את הפנטהאוזים ברמת גן שנמכרות בכמה הזוי, מיליונים. זה הזוי, הרי כבר למדנו, 7 מיליארד שקלים הלכו בזמנו בתוכנית מחיר למשתכן. כן. כך לא, אני אומר לזכותו באיזשהו שלב, למד את הלקחים ותיקן, הוציא את הדירות היקרות, והבין, דברים טובים, והבין. לא ידע למנף את זה. ובסוף נפל באיזה חברה איזוטרית. זה פחות רלוונטי, הנושא הוא לא משה כחלון. לסיכום. אבל אני אגיד לך בעניין הזה. אני רואה מה שקורה היום, נוכח האינפלציה ונוכח עליות הריבית, גם כשקרות כרגע וגם שיהיו. שוק הנדלן כרגע במדינת ישראל נעצר. נכון. קבלנים לא מוכרים היום דירות ולא מורידים. נכון. עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שלושה יימשך המצב הזה, המחיר יתחיל לרדת. לבד, אוקיי? לבד ירד... אני חושבת שזה ייקח קצת יותר מכמה חודשים, כדי שהמחירים יתחילו לרדת, כי גם אין היצע. זאת אומרת, הקבלנים... שאין היצע מחיר עולה, לא יורד. בדיוק, זה משנה, בגלל זה אני חושבת שזה ירד כל כך... אין כל כך היצע. לא, יש היצע של דירות, רק לא מוכנים לשלם את המחיר. לא מוכנים לשלם את המחיר. לכן המחיר ירד. בא בן אדם, אומר לו, אתה... מה? הרי בסופו של דבר הקבלנים או היזמים, יש להם התחייבויות. ברגע שהריביות מתחילות לעלות, ועלויות המימון שלהם גדלות, והם צריכים כסף, מי שיותר לחוץ מתחיל להוריד, ואז הוא יגלגל את זה לצרכן. לא, אבל המחיר מתחיל לרדת כשהראשון בלחץ, שאין מי שישלם, אבל יש מי שישלם. כן, יש. יש בשפע מי ש... יש, משכנתא ממוצעת מעל מיליון שקלים. אגב, אתה מדבר על זה שיש היצע, ואני מדברת כמעט כל יום עם קבלנים שמספרים שאין להם דירות למכור. אין להם דירות למכור. אני אביא לך הרבה שיש לה. אחרי התוכנית, נקנה ביחד. תודה רבה. לא קונה. תודה רבה לכם.